ליגת הבורסה לניירות ערך. רגע לפני פגרת הנבחרת שתביא לעוד הפסקה בעונה הקטועה ממילא, אנחנו שמחים לפתוח את משחקי המחזור השישי בליגת הבורסה לניירות ערך למפגש מסקרן מאוד בשני מועדונים חזקים וותיקים שנמצאים בעמדות הפוכות לחלוטין. מכבי נתניה אומנם הפסידה במחזור הפתיחה, אבל מאז שני ניצחונות, 10 שערים, ונראה שהמאמן ההולנדי אטפלד נהנה ומשדרג את הפירות ששתלו קודמיו. חיפה נמצאת במצב מנוגד לחלוטין, עדיין ללא ניצחון העונה, ועם יכולת דלה, הלחץ במחנה של יואב קץ וחיים סילבס עצום. בוא נראה רגע את עזרה, שאוהב את הבלת הזו, נותן את הכדור לאביב אברהם, עכשיו מצטרף שכוביץ' הסרבי הצעיר עם הכדור שהולך החוצה. גנדלמן מאבד את זה, פעם נוספת שהבלם הצעיר שוגה, ועכשיו 3 מול 3. גנם צריך למסור והפועל חיפה עולה ליתרון, הנה נזה מהיר עם ההזדמנות. עמוס לוקח כדור מזווית קשה, אבל זה לא נגמר. שוב נזה מהיר, ובסופו של דבר הכדור הזה מורחק החוצה, וזה כבר תמרור אזהרה רציני למכבי נתניה, שהפעם בניגוד לאירועים הקודמים, הפעם היא ניצלת בכמעט נס. מכבי נתניה כבשה עונה 2 גולים מקרנות, הכי הרבה בליגה. אם יגיע השלישי, כמעט, בוריץ' מצליח לעצור שם את הכדור. אלא אם כן הם חוטפים את הכדורים מהטעויות. רגע, וירג'יל ון דייק, גרסת נתניה עם הביתה, גבוה, גבוה מעל השער, ון דר קאפ. עם הניסיון הזה, סילבס יגיד שהוא מרוצה, אני בטוח. רגע, בוא נראה את גנם. שוב, הנה, זה הנשק היום של הפועל חיפה. להמתין לטעות של נתניה ולצאת למתפרצות. גורפינקל, אגד המרכז. גורפינקל עובר נהדר, יאב גורפינקל! איזה יופי של מהלך מצידו של המגן השמאלי של הפועל חיפה. אבל לא מספיק מדויק. משפטי? הצליח לצאת שם מן הלחץ. עכשיו גל הראל מצרף את מלול, 3 לבנים ממתינים לכדור שלו. הנה נזמיר, הנה נזמיר, לא להאמין. וואו, נזמיר בועט את הכדור הזה החוצה, מטווח שהוא הרגיל אותנו שממנו הוא יודע לסיים יותר טוב, או לפחות בועט לפינה הרחוקה. נזמיר מגביה, הנה גל הראל. וואו, וואו, גל הראל עם עוד מצב נהדר. קניקובסקי עכשיו עם הכדור הצידה לווייר, משימה קשה לווייר להגיע, אבל הילד פותח מעברים, הוא מצליח להדביק את הכדור. וגורפינקל, זה הולך לפנדה, שחותך למרכז, וברגל שמאל! בוריץ' מגיב היטב ולוקח. מגיב היטב, וזה כדור שהוא חייב לקחת, אבל זה מה שמכבי נתניה חייבת לעשות. לא עמד בפני אתגרים יוצא דופן השופט, אבל לחלוטין העביר את המשחק הזה בשקט, ועכשיו אין נבדל, אין נבדל! קייס גנם עם ההזדמנות! אוי ואבוי, איזו סיומת! רעה של גנם, בועט את הכדור על דני עמוס, והפועל חיפה איכשהו בסוף עוד תצטער על מה שקורה לה במחצית הזו. בישול אחד יש לה ג'מייקני של מכבי נתניה, כבון פרייטר. זהו שמו, יליד קינגסטון, בירת ג'מייקה. ומכבי נתניה, אולי מתחילה לייצר כאן לחץ לראשונה מזה הרבה מאוד זמן. עזרה שחק את הכדור קצת חזק מדי, אבל יקבל הזדמנות נוספת. חן עזרה, 1-0 מכבי נתניה. 64 דקות חיכו במכבי נתניה לטעות בהגנת הפועל חיפה, לחולשה של הגנת הפועל חיפה, והנה בקלות אינסופית מכבי נתניה מנצלת טעות קשה בהגנה של האדומים. וכן עזרה, מי אם לא הוא, כובש פעם שנייה תוך שבוע. הנה כדור הקרן, בוזגלו והנגיחה. שוב חנן ממן. אלה כן בבסט יחזור, אז אתה יודע, פה זה כבר... הנה הכנסת הכדור, זו ההזדמנות של נתניה לעשות את השני, וזה מה שקורה. חן עזרה עם הבישול, וכבוד פרייטר עם שער הבכורה שלו בישראל. כמה קל, כמה קל, כמה רך שם מאחור. 2-0 מכבי נתניה, שכובשת עוד משחק ברצף. פרייטר לפינה הקרובה, בוריץ' עודף לקרן. הייתה מסוכנת מאוד.
זה מסוג המשחקים בעצם מבחינתה. לא היה משחק טוב, סימנו על אביב. אפילו יותר משליש היה, הנה כדור ארוך, זאת היא ההזדמנות של חנן ממן לשער בכורה, אבל גם זה לא צולח להפועל חיפה היום. גם זה לא צולח, דני עמוס בינתיים שומר על שער נקי. זהו, הוא מבחינתי השחקן המצוין של מכבי נתניה היום, אישית. נכון. שכבר מגיע לאחד אחד על אחד עם דני עמוס, והוא לוקח את הכדורים ומשאיר את מכבי נתניה במשחק. גם עכשיו. זה מגיע לו, נכון? גם עכשיו. עוד כדור, עוד איום למסגרת, תסכול גדול. רק פעם אחת כבשה הפועל חיפה עונה, אם זאת תהיה הפעם השנייה עם אגדה, איזה שער נהדר, מאוחר מדי, מעט מדי. תגידו מברוק. רגע, מאוחר מדי אפשר לדעת, יש עוד 2.5 דקות. אתה יודע מה? לך תדע. שער שני העונה שכובש את הפועל חיפה, שער בכורה לוויליאם אגדה בליגה הבכירה. דני עמוס נפגע שם. והייתה עבירה עליו? בואו נראה מה היה, לא חושב, אבל בואו נראה. מכבי נתניה עם ניצחון שלישי ברציפות, מטפסת זמנית לפסגת הליגה, 2-1 על הפועל חיפה שמצידה שקועה בתחתית הטבלה עם נקודה מתוך 12 והרבה חומר למחשבה, אבל תוצאת המשחק לא בהכרח מספרת את סיפור המשחק.